אם אנחנו רוצים להגיע לפשרה, אוקיי? מה השיקולים שלי בתביעה ייצוגית להגיע לפשרה? למה שבכלל מישהו ירצה להתפשר? אז תראה, פשרה, כמו בכל מקום אחר, כמו בכל הליך אחר, היא שיקול של סיכון מול סיכוי. יכול להיות שאני כמבקש יודע שאני אוכל לנהל את ההליך הזה ולנצח בעוד 5 שנים, אבל זה יגזול ממני הרבה מאוד מאמץ, הרבה מאוד כסף, ויכול להיות שאני לא אוכל להוכיח בהכרח את כל הטענות שלי. יכול להיות שאני אוכל להוכיח רק 50% מהטענות שלי. וכשמדברים על פשרה, כל אחד מהצדדים משקלל מה הוא יכול להוכיח, מה הסיכון שלו, כמה כסף הוא יצטרך להשקיע בזה, וכמה זמן הוא יצטרך להשקיע בזה. לפעמים פשוט כשעושים את השקלול הזה, מבינים שלא שווה, לא מבחינה מעשית, ולא מבחינה כספית, ולא מבחינת הזמן שהולכים להקדיש בזה, את ניהול ההליך במשך כמה שנים. ולכן מנסים להגיע לפשרה שהיא מטיבה גם עם הקבוצה, אבל גם עם המשיבה, כי המשיבה יודעת שהיא לא תצטרך להוציא בסופו של ההליך 100% מהכסף שתובע ממנה, אלא נניח רק 50% או 60% או 40%, תלוי בפשרה, תלוי בסיכונים ותלוי בהליך.